היה אבי הוא צב נינג'ה חזק, לוחם בצללים חרב על גבו דבוק חזק. אך תאונה רדיואקטיבית שינתה גורלו והפכה אותו לחובש שמסייע לכולם בכל קרב או קמנוס. יובל המתנקש עם רחפן קרוב לו תמיד, הינו עוקבת ערוך לקרב נלחם בכל עת. לא רק בפשע הוא לוחם, אלא גם במחיר יתמו בשוק. הוא מביא תקווה לחיילים כשהוא מחלץ אותם מתוך קולו קץ ודוק. וכששמו אותי או מותי הזה עושה להם נו שני באים מיד למשימה. הגדוד רצה את שניהם הביאו למגד, יובל המחעד אבל הייתה איש שלא תסחבו כאן זה לא קרב על מת. הלב אמר לשניהם לצאת עם אלונקה 8. הם נשבעו שיתנו את הכל בקרב, אך לא המשכו ידיים בעומס או פינה. וכך יצאו לקרב מול חיזבאללה בעוצמה, בעזרת פותח הטכנולוגי שמפעיל כל תחבולה, ולצידם שתידן האיש הנוכולוגי שלא מפסיק לרגע לישון, אבל באיזה פלא משעשע. כל נחירה מביאה לשדה חיזוק פיגור עליון. וכששמו אותי לא מותי הזה עושה להם נו שניהם באים מיד למשימה. הגדוד רצה את שניהם הביאו למגד, יובל המחעד אבל הידק שלא תסחבו כאן זה לא קרב על מת. אף שהלב אמר שניהם לא צמו, בעזרת פותח הטכנולוגי שמפעיל כל תחבולה, ולצידם שתיתן האיש הנוכולוגי שלא מפסיק לרגע לישון, אבל באיזה פלא משעשע. כל נחירה מביאה לשדה חיזוק פיגור עליון. וכששמו אותי לא מותי הזה עושה להם נו שניהם באים מיד למשימה. אז אם תשמעו שיר הזקנים עולה מכבר אלפה, תדעו שהאוויר שם סימן חלק שוב בסופה, ויובל לצד הרחפן שומר מכל משמר, כי זה הסיפור עליו יהיו ביום הצוות גיבורים ללא כל עוררין, אך מלאי כבוד ואומץ כמו ברזל לוחמים. תשמעו שירת זקנים עולה מכפר אלפה, תדעו שהאוויר שם סימן חלק שוב בסופה, ויובל לצד הרחפן שומר מכל משמר, כי זה הסיפור על אביהו ויובל צמד גיבורים ללא כל עוררין, אך מלאי כבוד ואומץ כמו ברזל לוחמים. אז אם תשמעו שירת זקנים עולה מכפר אלפה, תדעו שהאוויר שם סימן חלק שוב בסופה, ויובל לצד הרחפן שומר מכל משמר, כי זה הסיפור על אביהו ויובל צמד גיבורים ללא כל עוררין, אך מלאי כבוד ואומץ כמו ברזל לוחמים. וכששמו אותי לא מותי הזה עושה להם נו שניהם באים מיד למשימה. הגדוד רצה את שניהם הביאו למגד, יובל המחעד